לקחתם משכנתה והקרן עלתה במקום לרדת, הנה מה שקרה. הגיעה אליי היום לקוחה כועסת. לפני 3 שנים היא לקחה משכנתה, ועכשיו היא מגלה שהקרן לא רק שלא ירדה, היא אפילו עלתה. והיא כועסת על היועצת משכנתאות שלה מאז. אז מה קרה כאן? הבעיה לא הייתה במבנה משכנתה עצמו. הבעיה הייתה שלא הסבירו לה מה יכול לקרות בתרחישים שונים. כל מבנה משכנתה, כל תמהיל, יש לו יתרונות וחסרונות. יש לו סיכונים והזדמנויות. השאלה היא, האם יועץ המשכנתאות שלכם הסביר לכם את כל התמונה? האם הוא שיקף בפניכם מה היתרונות והסיכונים בכל תרחיש? צריך לדעת שאין דבר כזה משכנתה מושלמת. יש משכנתה מותאמת לכם ולמצב שלכם. יועץ משכנתאות טוב לא רק מוצא לכם עסקה, הוא דואג שתבינו בדיוק על מה אתם חותמים ומה יכול לקרות במצבים שונים. תזכרו שהשקיפות הזאת היא מה שעושה את ההבדל בין יועץ טוב ליועץ שיגרום לכם לכעוס עליו אחרי 3 שנים.